שאלה א', למה יש פה למעלה אינטרנט? שוב, אני לא יודע. אף פעם לא היה, פתאום יש. אז דיברתי עם המשרד הקדוש, וגם דיברנו עם הטכנאי שאחראי שיורידו את האינטרנט מפה. לא צריך אינטרנט. מקסימום צריך אינטרנט עם ריבונו של עולם. זה לא בעיה, קונים חומש. יש אינטרנט עם ריבונו של עולם. שאר הדברים הם לא מעניינים. האם מותר איסור רבנן בשביל מצוות יישוב הארץ? שאלה ידועה. במסכת שלנו דף ח עמוד ב, שמותרת אמירה לנוכרי כדי לקנות בית בארץ ישראל. כלומר, אני אומר לנוכרי, בבקשה, כתוב שטר מכירה, הוא כותב, אף על פי שאמירה לנוכרי אסורה דרבנן, בגלל יישוב הארץ התירו. כמובן, אומר הרב קוק במשפט כהן, הוא לא זוכר איפה, זה לא אומר שכל איסור דאורייתא דרבנן התירו בשביל יישוב הארץ, ואיך יכול להיות שטעות כזאת, מה שהתירו, התירו. רק אמירה לנוכרי. ומה עם קניין? כי אם הוא רושם נייר, האם זה כבר שלי מבחינה משפטית? או מותר לעשות קניין? מחלוקת האחרונים. יש אומרים לא. קניין לא יתירו. מה זה קניין? לתת לו מעות. אבל זה מוקצה. פתח את המגירה, קח 100,000 וגר. הרי נותן לו מעות. יש אחרונים אומרים אסור. יש אומרים מותר. על פי הירושלמי, מראה לו כיס של דינרים. הנה, יש פה כיס של דינרים, כך. שולחן ארוך, כמו ירושלמי, מותר גם לעשות קניין. איך? כיס של דינרים. למה, במה שונה המצווה הזאת מכל המצוות? רש"י אומר, כדי לגרש את הנוכרים, והורשתם את הארץ. לגרש את הנוכרים, שלא יהיה להם אחיזה בארץ. טוב? יש תשובת הריב"ש, מפורסמת, ש"פ ו'. הוא חולק על שכחתי מי. שפסק שמותר להפליג בספינה מחוץ לארץ יום שישי. אף על פי שיצטרכו לחלל שבת. כמובן, אם אדם מפליג בספינה, דיברנו על זה לפני שבוע, מצטרך לחלל שבת, פיקוח נפש, ואדם מחלל שבת. השאלה אם מותר לאדם להכניס את עצמו למצב שיצטרך לחלל שבת בספינה משום פיקוח נפש. כן, אחרת מה, אף פעם לא ייסע. מה, אתה חושב שכל הנסיעות גמרו בשישה ימים? כמה זמן הוא נסע כריסטופר קולומבוס? חודשים, חודשים. אז חכמים אמרו, אסור להפליג א', ב', ג', מותר להפליג ד', ה', ו'. מה ההבדל? א' ב' ג' זה נראה כאילו
מתנה לחלל שבת. אבל, לא, הפוך. א' ב' ג' מותר, ד' ה' ו' זה נראה כאילו מתנה. אבל בשביל מצווה, בשביל לעלות לארץ, אפשר להפליג אפילו יום שישי. הוא אומר, אותו ראשון, לא זוכר מי זה, זה לא תחומת הדשא, לא זוכר מי זה. הוא אומר, כן, מותר. למה? כי הרי אתה רואה שמותר לקנות שדה בארץ ישראל. אז קל וחומר שאפשר לעלות. למה? אתה קונה שדה או בית, אתה גר בארץ ישראל. אז זה שאתה קונה בית, אתה עוד יותר גר. אבל פה הבן אדם הוא גר מחוץ לארץ. עכשיו הוא עולה לארץ. אז אם מותר לקנות שדה, בית, בשביל מי שגר, קל וחומר שמותר לעלות לארץ. הוא אומר, הריב"ש לא נכון. כי האדם שעולה לארץ זה פרט. ולקנות שדה זה בשביל לגאול את הארץ. זה לא רק בשבילו הוא קונה בית. הוא מוציא את הבית ומעביר אותה לעם ישראל. יתר על כן. זה לנצח. אדם עולה לארץ, הוא לא עולה לנצח, הוא ימות. אבל אם אני קונה בית, עכשיו זה נשאר אצלנו לנצח. לכן יש שתי מעלות על הבית, על פני העולה. א', זה לא פרט, זה כלל, ב', זה לא זמני, זה נצח. זה לא אומר שהריב"ש חולק על הדין. הוא מסכים שאפשר להפליג ביום שישי. הוא חולק על הנימוק. יש לו נימוקים אחרים. שאפשר. אבל לא על הנימוק, לא בגלל הנימוק הזה. כן? מי שעולה לארץ הוא מועיל לכלל. נראה, זה שאלה טובה. כל מצווה שכל יהודי עושה, הוא מועיל על הכלל. אבל לא, אז לא יצאנו מזה. וכל אדם שעושה תשובה, מביא גאולה לו ולעולם כולו, מוחלים לו ולעולם כולו, בגלל סוד אחדות הנשמות. וכל אדם צריך לומר, בשבילי נברא עולם, וכל העולם יהיה שקול, אתה עושה מצווה אחת מאחרי כל העולם. אבל זה נכון לגבי כל מצווה. ובכל זאת, לא התירו על כל מצווה לעשות איסור דרבנן. אבל בשביל ארץ ישראל, התירו. אז הוא אומר פה, זה נכנס, זה יוצא מן הגויים, וזה נכנס לעם ישראל. אז זה עם ישראל מרוויח. את האדמה הזאת, יש מצווה לגאול את האדמות ארץ ישראל. כן? זה מצווה בא בעבירה, אז אתה, זה, אם זה עבירה. אבל אם זה לא עבירה, לא. כלומר, חכמים גזרו. מה שחכמים גזרו, גזרו, לא גזרו, לא גזרו. לא, מה? חכמים גזרו חילול שבת במצבים מסוימים. ואותו חילול שבת התירו. זה איסור דרבנן, בשביל חולה כזה וכזה, התירו איסור דרבנן כזה וכזה. אז זה לא שזה מצווה בעבירה. אין בכלל איסור בתנאים האלה. הם גזרו למצבים האלה ולא גזרו למצבים האלה. הרבה עניינים, דרבנן, זה כך. אפילו משנה שבת. ובין השמשות לא עושים זה וזה, אבל טומנים את החמים. למה? כי זה בין השמשות, ולטמון את החמים איסור דרבנן, אז מה הוא יהיה בלי תשול? זה כבר פיקוח נפש, הראש שמכריע בפרק קירה כחנניה לגבי צ'ולנט,
איך אפשר להחמיר על שום חמין, על יהודי בלי חמין? זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי. זה כמעט גובל בכפירה. אפשר לקבל גמרא, שבת עם בסוף, ריף וכו'. מה זה? איך אפשר לא לאכול חמין, או טפינה, או צ'ולן, או לא יודע מה, כל מיני שמות מקבילים, שזה אותו דבר, כל השמות. אני חושב שזה בסוף פרק. מה? כן, עדיף מדורה ישנה. זוכרים בעיניים. צריך להיות בסוף פרק קירה, אני חושב. בתוך הרזה. נראה אם זה פה או שגנבו. לא, אולי בסוף פרק. אם אני לא מוצא. פרק רביעי אולי. מה? מצאת? הוא מצא את הרזה. איפה זה? הנה הרזה. ולעניין התמדה, אומר האור הקטן, ויש, אומרים את הקטע חמותים, להניג את השבת בחמין. וכל מי שאינו אוכל חמין, צריך בדיקה אחריו אם הוא מין, ואם מת יתעסקו בו עממין, והמזמין לבשל ולהתמין, ולענג את השבת ולהשמין, הוא המאמין וזוכה לקץ הימין. ויש מן החכמים אומרים על שמאל שהוא ימין, אנו קוראים עליהם ייתן אחרי שתחישון ותהיה להם לחוכמה. אבל יוצאים ידי חובה בכוס מים. זה הקראים. הם אומרים אסור להשאיר על האש. אז אתה יוצא ידי כופר וזה. אם אתה שותה כוס מים, לא חייב להיות שוב. טוב, אז זה לא מצווה בעבירה, הבא בעבירה. כי חכמים לא אסרו במקרה הזה. גז מה שגזרו, גזרו לזרוע. הרמב"ם מסביר, ומורה נבוכים, שגם התורה לא אסרה את הכל. אם התורה, אולי התורה הייתה אוסרת עוד דברים, אז היינו יותר קדושים. אבל אז הם היו נשברים. אז אי אפשר לא לאסור כלום, אז יהיה הפקרות. אי אפשר לאסור יותר מדי, נשבר. לכן, ריבונו של עולם, שקל. אותו דבר, חכמים, שקלו, מה לאסור, מה לא. לא יאסרו, ידרדרו. יאסרו יותר מדי, ישברו. למשל, בהתחלת מסכת שבת, אסור להתפלל, אסור לאכול, לפני מנחה. האם אסור לאכול ארוחה גדולה, לפני מנחה גדולה, ארוחה קטנה, ומנחה קטנה, לא נכנס לפרטים. אסור. אבל אם הוא כבר התחיל לאכול, שימשיך. אפילו אם הוא כבר התיישב ופתח את החגורה, יש לו חגורה, כדי שיוכל לאכול, פתח את החגורה, שיוכל. מה יש שהוא לא יכול לסגור את החגורה? זה קשה נפשית, וזה חכמים, שיגמור לאכול. לא רצו להכביד יותר מדי. למדו את זה מהתורה עצמה. זה השיווי, המשקל, דרך האמצע של הקדוש ברוך הוא. אז מכן למדנו שמצווה גדולה לגאול בתים, כזה, למה נזכרתי, גלו בית, גם פתק על הקיר. משפטים, נשבטים, שנמשכו שנים, שנים, על בית וכנסייה, שקרנים ורמאים, והוכח בבית המשפט ששיקרו כל השנים. אבל לא חייבו אותם לשלם הוצאות משפט. למה? לא נעים להסתכסך עם הנוצרים. הוציאו
מיליונים, מוסקוביץ', על המשפט הזה. מיליונים שקלים או דולרים. לא יודע, אותו דבר, מיליונים דולרים. ולא לא, לא רוצים להסתכסך עם הנוצרים. אז אין החזר הוצאות משפט. וזה גם לא נגמר. עכשיו יהיו משפטים להוציא את ה... איך קוראים לזה? דיירים מוגנים. לגאול בית פה, זה אותו מאמץ, אותו כסף, כמו לבנות יישוב שלם ביהודה ושומרון. וככה זה, זה ירושלים, זה נשמת האומה, עטרת. מה אתה אומר? האם מותר להיכנס לכנסייה? בשביל מה? אני לא יודע, הם נכנסו לכנסייה? לא יודע. זה קורה. זה קורה. כתוב בספר חסידים, שגוי היה חייב כסף ליהודי. כל פעם שהיהודי היה פוגש אותו, הגוי היה בורח, נכנס לכנסייה, והיהודי לא היה נכנס. צה"ל ודאי מותר לו להיכנס לכנסייה, כי צה"ל מותר להיכנס לכל מקום. האם בשביל זה מותר? אולי. כיבוש הארץ. אולי זה נקרא כיבוש הארץ. אז גם אפשר. כמובן, זה לא אומר כיבוש הארץ מותר על בריסור דרייתא. יכול להיות. טוב, לא לדאוג. בסופו של דבר, לפי הקצב שאנחנו עובדים, תוך 300 שנה, הכל יהיה פה יהודי. הבניין ממול, איך קוראים לזה? הוספיס. ביקשתי כמה פעמים שיהיה בשביל הישיבה. תרשמו. שמור, בשביל הישיבה, עוד 300 שנה. שלא יגידו, לא, לא שמענו, לא ידענו. נראה שם, גבוה, נחמד, אז שם. בשביל הנכדים של הנכדים, שלהם, נחמד. טוב, עד כאן היום.